אפשרויות לקריירה, איבדתם את הצפון? אתם מוזמנים למצוא את עצמכם בדרום. אם אתם לאחר שירות צבאי מלא ו-12 שנות לימוד, משטרת ישראל מציעה לכם מסלול כדאי במחוז הדרומי. תפקידי סיור פשיעה ושטח מאתגרים במרחב אשדוד עד אילת. משרות ייחודיות ללוחמים, מסלול הכשרה לקצונה ועוד. בדף הפייסבוק של לשכת הגיוס או בדואר אלקטרוני נגב@jobs.strudel.police.gov.il